עכשיו אני חדה לכם חידה. החידה שלי היא לאיזו חיה. יש קסקסים, הוא שוחה במים, הוא עושה ככה. נועם? I'm amazed. לאיזו חיה יש פרווה ושפם, והיא אוהבת לאכול גבינה צהובה. יהיה לנו תכף עוגה עם ממרח תמרים. אני דומה לסוס, אבל אני לא סוס. אני גם יודעת לדאוג. אני גם יודעת לחרוץ לשון, תראו. אני כן משכב על הרצפה, תראו, זה קר. היא נעימה הדוגרת, היא הולכת ונקרת, ואיתה הולכים הולכים יחד כל האפרוחים. היא נעימה הדוגרת, היא הולכת ונקרת, ואיתה הולכים הולכים יחד כל האפרוחים. יש בדיר טלה קטן וחולו גני, זהו, איזה ריח יש לזה, אתם מריחים? טוב, השיר הזה יפה. Does your memory strange to the bright summer day when I kissed you and called you sweetheart? Do the chairs in your apartment seem empty and bare? Do you gaze at your doorstep and picture me there? Is your heart like a face? Shall I come back again? Tell me, dear, are you sorrow we drifted apart. ואז לפתע, מה קרה? נשברה קערה! איפה? בחיפה! באמת, במשטרה!
פתאום כבר בין ארבעים Bye-bye.